כולם הרי שואלים, אז מה יהיה? מה? אנחנו עוד פעם, גם בנקודה הזאת רוצים להיות מאוד ברורים. אין לנו שום עניין לפרק ממשלה. אנחנו לא ממהרים לשום מקום. אני לא מכיר מישהו בעולם שמתנדב לעזוב תפקידו כשר הביטחון. ולכן אנחנו קודם כל נתמקד במאמץ מבפנים לעצור את אותם יוזמות שמבחינתנו יוזמות פסולות, לא רלוונטיות, לא מתקבלות על הדעת. אבל אם ההצעה בנוסח מה שראינו בימים האחרונים תבוא לקריאה שנייה ושלישית, אז לא תהיה לנו ברירה אלא לקום ולהסיק מסקנות. אני מקווה עוד פעם שהשכל הישר יהיה המורה דרך לכולם, וכולם יירגעו וכולם יבינו שלא ניתן לקצר את הטווחים וצריך לעבוד בצורה מסודרת.